Heute Nacht haben Sebastian Kurz und ich telefoniert und Sebastian Kurz hat mir mitgeteilt, dass mit dem Verhandlungspartner der FPÖ. Es ist ein gutes und starkes Team, was meinen Teil des Teams betrifft. Was das Team von Herrn Strache betrifft, sind die Vorschläge hier besprochen worden. Es war ein klarer Auftrag der Österreicherinnen und Österreicher, die Probleme der Bevölkerung in diesem Land ernst zu nehmen. Und das betrifft viele Bereiche, der Bereich Sicherheit, der Bereich illegaler Migration. Auf die Klage. Auf die Klage. Im ממש קואליציה חדשה הוא לא נאו-נאצי תכף אתה תגיד את דעתך הקואליציה החדשה היא קואליציה שבאוסטריה קואליציית ימין לקואליציה של הקאנצלר קורץ מצטרף שטראכה ראש מפלגת החופש זה מפלגה שנכון צריך לומר היה לה עבר נאצי אבל שטראכה מחק את העבר הזה כלומר התנער מכל האנשים זרק אותם מהמפלגה לפני הבחירות הוא גם הבטיח להעביר את השגרירות לירושלים. יש במצע הממשלה גם התייחסות לחלקה של אוסטריה במלחמת העולם השנייה, הכרה בישראל כמדינת העם היהודי. ומלחמה בהגירה בלתי חוקית. אני רואה מה הוא רוצה להגיד, אבל תתחיל לאט. תשמע, המלכוד 22 של היהודי הציוני הישראלי הממוצע הוא בין מפלגות שהיה להם בעבר הלא רחוק מכוח אנטישמי. נכוח. לבין שמאל שהוא אנטישמי פעיל כרגע בתחפושת של אנטי ציוני. זה המנעד שלנו. אמרת, תודה, תענה לה. איך אנחנו נחלק? אתם רוצים בין הציאניד לבין הארסנק. לא יעזור, אין, אפשר. אתה פה עכשיו מתחת לשולחן שמו לך 20 בקבוקי אקונומיקה להלבין את הזה ששולט במפלגה של מישהו שלפניו ההורים שלו היו נאצי, מפלגה שהיא כל כולה נאצי. אבל אתה עושה שלום עם אבו מאזן, הוא גם כנאצי. אני, אין לי דירק, אני לא היינו שם. סליחה, אתם הייתם לא פרוד, אתה לא תזרק לחשוב. אבל אנחנו יודעים מי ומכן ומי לא. אתם מלבינים, איזה הלבנות. זה ניגר, מה עושים? באמת, היא שמה את הדילמה על השולחן. הדילמה, אין דילמה, אחרי מה שהיא שמה את השולחן, אין דילמה. הולכים, עוברים לימין, הימין הפוליטי באירופה. הוא התקווה של ישראל. הוא זה היחיד שיכול לשנות את דפוסי ההצבעה במשך 30 שנה שמצביעים נגד ישראל בכל פורום בינלאומי, בכל מקום בינלאומי, בסוף בסוף, רק אני חושב, שצריך להיזהר, זה לא דבר פשוט, בטח יש גם כאלה, לא צריך לאהוב אותם. לא צריך להתלהב מהעניין הזה, אנחנו הכל פוליטיקה, אנחנו לא מאהבה ולא מצינה. גישת אלטרנטיבה. אם המכשירים שלנו להעביר את ישראל לשינוי, סוף סוף לא לשים לב רק ללובי הערבי שם, ששולט על אירופה בכל ההחלטות, זה ברכה לישראל, ואני מסתכל רק על ישראל ולא על מילה קצת.